רוצים להוציא לאור את הספר שלכם? מתלבטים לאן לפנות? מה צריך לדעת ומה לשאול את בית ההוצאה לאור? מהם העריכה, העיצוב, ההפצה? מי אחראי ומי מבצע אותם? מהם הקידום ויחסי הציבור לספר? שמי ראובן שבת, אני סופר, משורר, עורך ובעלים של הוצאת הספרים ארגמן מיטב. המטרה והמומחיות שלי לסייע לסופרים. היום נספר לכם איך נעשה זאת ביחד. כלומר, איך נוציא לאור את היצירה שלכם, באופן הנכון ביותר ובלי לשלם על זה יותר מדי. חלק גדול מהוצאות לאור גובות מחירי עתק בטענה של עלויות עריכה גבוהות מאוד והסכמי הפצה עיקרים שלא תמיד מוכיחים את עצמם. אנחנו פועלים בשיטה מקצועית יעילה מאוד ואחרת. אנחנו מעודדים את הסופר לשווק את מרבית הספרים בעצמו ומסייעים לו בכך ללא כל תמורה נוספת. ובסיכום קצר, ארגמן מיטב נותנת לסופר את הפתרונות ההוגנים והיעילים ביותר להוצאת ספרו לאור. העלות הנוחה כוללת הכל, עריכה, עיצוב, עימות והדפסה, ובנוסף, סיוע בקידום וביחסי ציבור בהפצה ובשיווק. ארגמן מיטב הוצאה לאור הבית הנכון לספר שלכם.